בהרצאה שלך, באמת. כאילו, אתה שקוע לכל אורך ההרצאה, מי הרגיש את זה גם? תודה רבה. זה לתפוס את הקהל, זה בדיוק, הנה רק איריס. אני מנסה לחשוב עם עצמי. כן. אני אגיד לך גם משהו שאני חושב. אני לא הבנתי מה זה פיק. פיק זה הנקודה הכי גבוהה שאתה יכול להגיד. לא, יש מסר אחד שזה קלטתי. אל תפחד דוגמה, פיק, תעופו עליו. לא, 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 לא. עוד ועוד ועוד. אחלה. אתה מומחה לינקדין? אני לא אדבר על זה כי זה לא מעניין. כל אחד יכול לרשום בגוגל כאילו לינקדין. אני רוצה שיתחברו אליי כבן אדם בדרך שעברתי. וגם שכאילו יבואו וידברו איתי כאילו כמומחה, כאילו הדברים ש... מהניסיון שלי, כי בתור חלוץ, את כאילו עוברת מלא מלא דברים, את מבינה? וכאילו אני רוצה שכאילו מה שתחברו אליי בתור בן אדם. יש לו מקצים שהוא מדבר. ולא כאילו כמומחה, ו... זה היה מקצועי. אני כאילו, הקטע הזה של דיבור בפני קהל, זה תרפיה בשבילי. לא, אני אגיד לך מה הסימן שאלה שהתעורר אצלי. למה הוא לא מדבר על לינקדין, כאילו? איך מתחיל לינקדין לדבר כזה טוב? לא, בכלל לא כזה זה. אז מה? אתם סתם... אני צוחק. אני בעבר הרבה מאוד לעסקים, ואני גם עם העסק שלי עצמי. ואנחנו כל הזמן מחפשים מישהו שהוא מומחה בלינקדין. אני לא מכירה, יש איזה מישהו שאני ככה. מוניקה. אני לא אומר את זה. או מלכה סגב, לא משנה, נו, כן. לא משנה, אבל יש לך על יד החיים. את כולם היום בקבוצות שלי, כולם זה, נו. בסדר, אבל לא פגשתי אחד כמוך. שהוא דוקטור. תראי טלוויזיה, תראי את העיתונים, אני כותב באתרים, לא ממומן, לא בשיתוף, לא בחסות, לא כלום. כותב רשמי, כבר הגעתי למאות כתבות שאני כתבתי, אני כותב בג'רוזלם פוסט, זה גלובלי, את מבינה? רגע, שנייה, על מה הדיון? אני כאילו לא, אין לי בעיה, אני לא כאילו, אין בעיה. אני אומרת, כאילו, אם אני לא הייתי מקשיבה למומחה לינקדין, לא הייתי קולטת שזה אתה שאני יכולה... כי זה לא מעניין, זה סתם הצגה עצמית, כאילו. אבי מותח את הגבולות שלו פה במועדון. כל הזמן, כן. אני לא מעניין. כן, נכון, נכון. שלי, זה אמרתי. נכון, את חווית אותו פעם ראשונה עכשיו, הוא לא הציג את ה... הוא לא התמקד במקצועיות שלו. כן. הוא יותר דיבר על השפת גוף וטונציה בתוך המועדון. כן, אני וזיל כאילו ביחד פה, אז זה כאילו... כן, אני לא מעניין. אנחנו לא מוכרים פה, אז אני אחבר. לא, לא בקטע של מכירה, בקטע של הדעת שיש פה בן אדם. יכול לעזור לי. נכון, אז בהרצאה הבאה תן לה משהו מקצועי לינקדין? לא, בהרצאה הבאה אני אדבר על...